דברים. תן, תן משהו. אתה רוצה עכשיו דוגמה? אם עולה לך לראש, אני אשמח מאוד. פעם מתי. פעם הייתי מת, כן, מתי. כן, כן. והוא כבר לא הייתי פה, ואני זוכר את זיה כשנסענו כל המשפחה במכונית, ואני זוכר את הילדים שלי האומללים יושבים מאחור ובוכים מרה על אביהם שנסתלק. אני לא מאמין לך. כן, כן, לא, זה סיפור, זה גם היה. אני חייב להבין את זה אבל רגע, יוסי. אבל אף אחד לא מאמין שזה קרה לי. לא, לא, קודם כל אני מאמין לך, כשאני אומר אני לא מאמין לך זה רק ביטוי, אני מאמין לכל מילה שאתה מוציא כרגע מהפה בכלל בלי... עכשיו, אני חייב אבל להבין את הסיטואציה. אתה, מה זאת אומרת, מתתה? אתם באוטו בשלב הזה? נסענו באוטו, ופתאום הרגשתי שחולשת דעת. והרגשתי פרץ חום עצום, ופתאום הרגשתי שאני מתרומם, מתעופף מעלה-מעלה. כן. והרגשתי תחושה מאוד עמוקה של יציאת הנשמה. רגע, רגע, אתה רוצה להגיד לי, זאת אומרת, הצלחת להרגיש הפרדה בין נשמה לגוף? כן, כן. והרגשתי תחושה של יציאת הנשמה, וכנשמה מעופפת התבוננתי על פני הכדור, ואז ראיתי את משפחתי שממשיכה לנסוע באוטו, כי אשתי שמה את פעמיה לבית החולים תכף ומיד, ולשם הגענו בסופו של דבר, אבל כשהגענו... ואתה רואה אותם בזמן הזה, אתה רואה אותם מלמעלה? מלמעלה. כמו בסרטים? אני לא יודע, בסרטים. זאת אומרת... בסרט הזה אולי לא הייתי. לא, כמו בסרטים במובן הזה... בחיים, כן, לא, לא. שיש איזושהי ישות שנפרדת שהיא הנשמה שלך? נכון, זה... אתה, כן, אתה מדייק... הנשמה, הנפש נפרדת מהגוף. ויש לה איזשהו מראה חיצוני? זה אני כבר לא כל כך זוכר, ואני בכלל לא מאמין בהישארות הנפש, אתה מבין? יוסי שריד, אני רוצה שתבין... גם בניגוד לאידיאולוגיה שלי. תקשיב, השיחה הזאת היא... לא שלא כל שיחה אני לוקח איתי, כל שיחה איתך, אבל מה שאתה אומר לי פה... וזה שזה בא מהפה שלך, שהוא אולי האדם מהריאליים וההגיוניים והציניים כלפי דיבורים כאלה, ביותר שאני מכיר, ואתה אומר את זה כעובדה. אני בעצמי לא מאמין. אתה יודע שפעם ייסדנו בארץ, לפני הרבה מאוד שנים, כן. אנשים מאוד מוכרים בימים ההם, ייסדנו את אגודת ההיפוכונדרים. וטוב, זה מעשה שהיה, וזה גם לא כך חשוב, אני כבר מזמן לא היפוכונדר, והדברים האלה בטלים ומבוטלים. אבל היינו צריכים לבחור נשיא לאגודה. אוקיי. ואיך נבחר נשיא? אז אמרנו, נמננו וגמרנו בינינו, שמי שיספר את סיפור ה... היפוכונדריה או המחלה שלו והסיפור שלו יהיה יותר מרתק ויותר משכנע, הוא יהיה לנו לנשיא. אוקיי. ואני עדפתי להיות אחרון המספרים, וכל השאר סיפרו על כל מיני מיחושים שיש להם, כואב להם פה וכואב להם שם, וכל מיני דברים זניחים כיוצא באלה. ואז אני סיפרתי להם את הסיפור שסיפרתי לך עכשיו, את סיפור מותי. הוא היה משכנע עד כדי כך, והם כל כך נפעמו שהם בחרו בי תכף ומיד פה אחד להיות נשיא אגודה. אחר כך הם הדיחו אותי, לא חשוב כמה שנה. יוסי, אני חייב להמשיך עם הסיפור ההוא, אני חייב להמשיך עם הסיפור ההוא ולהתעמק בפרטים, אלא אם כן אין לך כוח. לא, לא, זה בסדר גמור,
אתה יכול להמשיך, מתי נדבר על העברית? לדעתי כבר רק בפעם הבאה כמו שצריך. בפעם הבאה, טוב, בסדר. בוא, אני, לא, כי זה... אני אספר לך. אני בטוח שזה סיפור שכל... לא, אני רוצה אבל להבין... בסדר, בסדר. זה, לפחות אני, אתה יודע, לא... לא משנה, בוא נמשיך רגע. אנחנו בשלב שאתה רואה את המשפחה שלך כן. מלמעלה. והילדים שלי בוכים. ואתה רואה גם את גופך? ואשתי חיוורת. את הגוף שלך? את עצמי אני לא זוכר שאני רואה. כן. כי כנראה כבר לא הייתי שם. כנראה שגם אני כבר בעצמי, בגופי, נעלמתי. אני לא זוכר שאני רואה את עצמי, אבל אני זוכר היטב שאני רואה אותם. וגופך עקרונית, פיזית, היה באוטו? כנראה שהוא נשאר שם, אבל הוא לא חלק מהתמונה שאותה אני רואה מלמעלה. אוקיי, אוקיי. אני כבר לא בתמונה, במילים אחרות. ואתה בשלב הזה בדרכך למעלה, או שאתה באיזשהו מקום? אני כבר בדרכי, והגעתי לסוף הדרך, ואני כבר שם, ואני צופה ממרחקים. מהרקיע. ואיך בדיוק קורה... מהרקיע השביעי, מה? ואז קורה, סליחה, יוסי, ואיך קורה הרגע שאתה חוזר לגוף שלך? כשהגעתי לבית החולים, שבתי לעצמי. כשאתה רואה את המשפחה שלך מלמעלה מגיעה לבית החולים, אתה באיזשהו שלב הם לוקחים את הגוף שלך? כן, אשתי אומרת, בדרך כלל, אתה יודע, בני משפחתי לא חיים בזכותי, חס וחלילה וחס, גם כשהייתי חשוב כביכול, הם התרחקו מן החשיבות הזאת כרחוק מזרח ממערב, ובכלל לא היה להם שום חלק ושום נחלה בחיים הציבוריים שלי, והם אנשים שעומדים ברשות עצמם, וכל מה שהם עושים וכל מה שהם משיגים, הם משיגים ברשות עצמם ובזכות עצמם. אבל במקרה הזה, משום שהיה מדובר בפיקוח נפש, זה היה חיים ומוות, לפעמים חיים ומוות ביד הלשון, אז אני זוכר שאשתי אמרה באופן מפתיע ובלתי אופייני במיוחד, היא אמרה, הבאנו